אחד הדברים שהיו לי משמעותיים זה היה בתהליך הפרטני עם נער בן 16. היה לו מאוד מאוד קשה לקבל את עצמו. הוא כל הזמן היה מתאר שהוא מרגיש כל הזמן בסערה ושהעולם שלו לא יציב, והמון תחושות מאוד קשות ומאתגרות. רציתי להראות לו את היכולת, את הכוח שיש בו, להרגיש מנעד של רגשות, ולא רק את הרגש הקשה הזה, שזה לא... זה לא הוא, זה חלק ממנו, אבל יש עוד הרבה. ועשינו באמת תרגיל כזה שביקשתי ממנו להביא אותי למקום שהוא הכי אוהב, במתחם של התיכון, ואמרתי לו, עכשיו אתה מצלם את אותו הדבר, אותו המקום, אבל כל פעם תצלם לפי מה שאני אומרת לך. עכשיו אתה מצלם בתור בן אדם מבולבל, עכשיו אתה מצלם מתוך שמחה, עצבות, כעס, עכשיו אתה ילד קטן, סקרן שמגלה את העולם. ובאמת הוא זרם ועשה את זה ממש, ובסוף התרגיל הוא אמר, אוקיי, עכשיו הבנתי מה הכוח של הוידאותרפיה.